זה הגטנט, ואת? רעות. אני רעות מסגאוקר. בעצם אני פעילה חברתית בעיר במשך יותר מ-12 שנים, שבעצם מה שאני עושה זה בעצם מאתרת משפחות שצריכות אותי גם מהקהילה ההודית וגם בכלל תושבי עיר שצריכים לאיזשהו סיוע, מסיוע בוועדות ביטוח לאומי, ייצוג שלהם למרות שאני לא עורכת דין כי הם זכאים למלווה, סיוע בסלי מזון, וכל הצרכים שלהם במקצועי. אני מטפלת בילדים על הספקטרום האוטיסטי בהשכלה שלי, ובעצם אני מלווה את המשפחות, קודם כל נפגשת איתם, שומעת מה האתגרים שלהם, כי אין משפחה שהיא נמצאת בקשיים ואין לה אתגרים, זה מגיע הרי מאיפשהו. נפגשת איתם וכהגעת ספציפית, הקהילה ההודית היא כבר לא קטנה כמו שהיא הייתה בעבר, יש לנו המון עולים חדשים שבעצם צריכים את הליווי הצמוד שלנו. סתם דוגמה על קצה המזלג שאני עשיתי, הלכתי עם משפחה למשרד העלייה והקליטה, הם כבר היו בתהליך, קצת הבנתי יותר איפה הם עומדים, הם לא ממש הבינו אותה, גם עם האנגלית, אז קצת יותר לעומק איך אפשר לקדם אותם מבחינת שוק עבודה. מה המשרות שהתאמו לצרכים שלהם המשפחתיים בהתאם לצרכים הכלכליים שלהם, ובעצם הלכתי גם אחרי זה למקום שאליו הפנו אותו, עשו רעיון ראשוני ומשם התקדמו. בכלל אני חושבת שהקהילה ההודית קהילה מאוד מאוד מאוחדת וקטנה. תוכל לספר? כי יש אנשים שלא יודעים, אני יודע, אבל יש אנשים שלא יודעים על זה כלום. הקהילה ההודית היא קהילה מאוד מאוחדת. זאת אומרת, קהילה שכולם מכירים את כולם, כולם באיזשהו אופן משפחה של כולם. בני מנשה או משהו אחר? בני ישראל. אוקיי, סליחה. קהילת בני ישראל, שבעצם לאט לאט מגיעים עוד ועוד יהודים משם, בעצם כמות היהודים שכרגע קיימת באוטו היא יחסית קטנה. רובם כבר עלו לארץ, יש ערים שהן יותר עם אוכלוסייה עוד קצת יותר רחבה, כמו דימונה, כמו אשדוד, קריית גת בדרך הנכונה להגדיל את האוכלוסייה ההודית שלה, ואני שמחה על כך מאוד. ובעצם העולים החדשים שמגיעים לפה, מה שקרה בתהליך העלייה שלהם לצערנו, שלא באמת ליוו אותם שם כמו שצריך. ולכן הם מגיעים לארץ, הם בטוחים שמגיע להם סל קליטה, ומגיעים למצב שאין להם סל קליטה. מי בקשר איתם שם? הסוכנות? הסוכנות לא תמיד הם יודעים איך לעשות את זה, כי על מנת שתוכיח שאתה עולה לארץ, אתה צריך למכור את הבית, אתה צריך להביא את הבנק, אתה צריך לעשות המון דברים שלא תמיד הם בכלל יודעים לעשות אותם. ואז הם מגיעים לארץ, והם בעצם מבינים שאין להם כלום. זה באמת להתחיל להתפלל לשתף לאנשים שבאמת ידעו לתת לחיי. או לחילופין, משפחות שאני גיליתי, שמשרד העלייה והקליטה לא באמת העניק להם את כל מה שהם יכולים לקבל מחוסר ידע גם שלהם וגם שלהם. אז אני מוצאת את הנקודות הקטנות האלה, וכמובן גם אני נעזרת באנשי מקצוע, כל אחד מתחומו השונה, על מנת למצות את הזכויות שלהם. אין אם זה דיור ציבורי, אין אם זה משרד העלייה והקליטה, ואין מבחינת היכולת והרצון לשלב אותם בשוק החופשי מבחינת עבודה. זה בעצם מה שאנחנו מתעסקים בו בקהילה, וגם לחבר אותה. זו קהילה שצריך לחבר אותה יותר בעיניי. היא קהילה גדולה פה, אבל אתה יודע, ככל שהקהילה גדלה, יש המון דעות בה, המון גוונים בה, יש הרבה יותר צעירים עכשיו, וספורטאים מצטיינים בקריית גת מהקהילה ההודית, 2 ילדים ל8 ו12 שזכו מקומות ראשונות ושניים באליפות ארץ. ובישראל, כן, גם אותם. אז אני בעצם גם מרימה אותם בקדמת הבמה. יש פייסבוק, אני מעלה, ההורים שולחים לי, יודעים אותי, אני מעלה לייבים על נושאים חברתיים. הילד עכשיו הוא שוטר, דרך אגב, אם כבר אנחנו מדברים שיש גיוס למשטרה תוך חודש כי יש חוסר בשוטרים, וכל מיני פרויקטים קהילתיים וארציים על מנת לקדם גם את האוכלוסייה וגם בכלל כל תושב שצריך את ההכוונה הזו לדרך. אני לא מתיימרת להיות אלוהים, אבל אני אומרת, מה שאני יכולה לעשות עבורם, אני אעשה בכל הכוח ותמיד. זהו, זו עזרה שהיא הוליסטית, רב-מימדית, כי זה מה שצריך. רב-מימדית, כי ההתמחות שלי במגוון תחומים. 1, אני מטפלת רגשית ילדים על הספקטרום האוטיסטים בהשכלתי. 2, אני אימא ל2 ילדים צרכים מיוחדים, ולכן אני מכירה את העולם הזה מאוד מאוד מקרוב, ויודעת איך להתנהל מולו. ו3, עקב זה שאני פעילה חברתית, אני יודעת מהאספקטים השונים ואני מרגישה אותם מקרוב מבחינת ההתמודדות שלהם גם בעירוני וגם בארצי. ואני שמחה שאני יכולה לסייע, שזה משימת חיי, ואני אשמח שבכל דרך שהם יוכלו לקבל עזרה, הם יקבלו. אוקיי. מה, שוב, למי שלא מכיר את הקהילה, קצת רקע ובארץ, עם מה מתמודדים ברמה של איך המלחמה האחרונה או הנוכחית השפיעה עליהם? זהו, אז קודם כל, מבחינת המלחמה היא פגעה המון, קודם כל בחל"תים במקומות עבודה, יש אנשים
שגם בשכר היומיומי שלהם, השכר הוא לא בשמיים. בואו, גם יוקר המחיה פה הוא מטורף, זה בכלל לא משנה כבר באיזה עיר אתה גר, רק המיסוי שלך, ואני אישית נתקלתי בהמון קשיים באנשים שצריך לדאוג להם שיהיה להם מה לאכול, וצריך לדאוג להם לחשוב אולי אלטרנטיבית שחזרו לשוק העבודה, איך משלבים אותם, שבכלל היום-יום שלהם לא פשוט, כמו דרך כלל של כל תושב במדינת ישראל. השביעי לאוקטובר טרף לצערי את כל הקלפים אצל כולם. גם סתם אני מדברת על המשפחה שלי, בעלי הייטקיסט, גם שם מרגישים את זה. מרגישים את זה בכל מקום בארץ. אני חושבת שאנחנו כמדינת ישראל שחוותה את השביעי לאוקטובר, זה הגיע לכולם, אם זה דרך משפחה שלנו, חברים שלנו, אנשים קרובים אלינו שחברים שלהם נפגעו. לא משנה באיזה דרך, אצלי משפחה שלי משדרות, משפחה אישית שלי שהייתה נהדרת כמה ימים, שהפכנו את כל העולם כדי למצוא אותם. ועוד דברים באמת מאוד מאוד קשים, צריך לשקם גם נפשות של אנשים. כשבן אדם קשה לו מבחינה נפשית, קשה לו לעבוד, קשה לו אפילו לבקש את מה שמגיע לו ולעזר במי שהוא יכול. ולכן אני בראייה שלי חושבת שבקהילה ההודית אני רוצה להעדיף לגבהים מאוד מאוד גבוהים, יש המון אנשים משכילים שם, ופשוט צריך לדעת לכוון לפעמים למקומות הנכונים, הם מאוד משכילים, יש המון עם דרייב, במיוחד חבר'ה צעירים היום, שיש להם יכולות פנומנליות שפשוט כרגע בעיניי לא מספיק מנוצלות. וזהו, בסוג של חוויה טראומטית כבר לעזוב מדינה, שפה, הכל, ולבוא לפה, כאילו תינוק, נולד ואתה אומר לו תתחיל לרוץ. ואז פה יש מלחמה, זה מערער גם את יש מלחמה. ופה אנחנו גם קרובים ממש, שומעים הכל. עכשיו בוא אני אסבר לכולם ככה את האוזניים. בדרך כלל בקהילה ההודית שעולים לארץ, הילדים לא עולים עם הילדים שלהם והבעל, הם מביאים גם את ההורים, מבוגרים ככל שיהיו. זאת אומרת, רוב המשפחות זה זוגות עם ילדים שבמקביל הביאו את האבא והאמא, כי הם בחיים לא ישאירו הורים מאחור. פה יש המון כבוד למבוגר בקהילה הזאת. הם לא ישאירו אותם שם וילכו להסתדר בלעדיהם, הם מלווים אותם. ולכן בעיניי, עצם זה שהם כל כך פטריוטים, מגיעים לארץ בשביל לחיות במדינת ישראל ולהיות חלק מהעם היהודי בצורה יותר מוחשית וחופשייה, לפי דעתי צריך לתת להם את כל הגיבוי ואת כל הסיוע עד שהם מתמקמים מבחינת התושבות שלהם והתקדמות בחברה הישראלית. ובשביל זה יש ארגונים, הרי מדינה לא יכולה, היא לא יכולה כולם על ראשה, זה ברור. היא לא יודעת לתת את המענה הזה, בשביל זה יש ארגונים שבהם, איפה המדינה לא זה? הנה, אלה ואלה, בואו ננסה... נכון, סתם לצורך העניין, אני מתגוררת בקהילה ההודית, ויש סטודנטים, אני דרך אגב שייכת גם לאיחוד הארצי ההודי, צריכה לסבר את אוזניך, אז מנסים לעזור בכל דרך אגב. אני עכשיו מחפשת להם מלגות מהשגרירות, מחפשת מאיחוד, מחפשת מכל מקום, על מנת לאפשר לצעירים שכן רוצים ללמוד, להשתלב וללמוד ולהשכיל, על מנת ששוב, כל אחד ימצא את היכולת שלו. אבל תמיד, ובעיניי הכי חשוב, הצעירים שלהם כוח, הם ילמדו, הם ישכילו והם יצליחו. הם בצבא גם? מהקהילה הם כבר התגייסו או שהם עוד לא? כן, הם מתגייסים, הם מצליחים, הם מצוינים אפילו. אבל אני רוצה לראות יותר מבחינה ארצית ועמותות וכל דרך אפשרית, יותר סיוע לאוכלוסייה המבוגרת, יותר הבנה לצרכים שלהם. זה אנשים שהמון פעמים מתביישים. אבל הם צריכים קצת יותר מודעות, קצת יותר הנגשה, קצת יותר שאופים יבואו או מהעניין בכיתה, ילכו לבתים כאילו. שאני צריכה לסייע להם למצוא רהיטים ברמת רהיט. אז יש אצלנו יכולת פה ושם לעזור למשפחות ספציפיות. אז את יכולה לספר לי עכשיו או אחר כך מקרים ספציפיים, ואני יכול לבקש, הנה המיטה הזאת, בגלל זה וזה וזה הסיפור שלהם. הנה, אם יקבלו מיטות, סוג של... אני מאוד אשמח. אני אחד אתן לך, אני גם ביקשתי שאפילו לרשימה מסודרת. לפעמים מכונת כביסה, מיטה, בדיוק. משהו למטבח, זה עושה הבדל מאוד מאוד גדול. הם הולכים לבקש מארגונים מסוימים, ואני לא אנקוב בכוונה בשם, כי תמצאו להם, תנו לי צ'ק למכונת כביסה, התקלקלה לי המכונה, אין לי איך לתקן, אין לי איך לרכוש, ואז אומרים להם, יש לכם השתתפות של 300 שקל, 500 שקל. זה לא משהו שהוא פרקטי להם, ואז מה שקורה שהם עדיין מתקעים ככה. אז צריך פשוט לדעת ולקדם את הדברים בצורה נכונה לכל סוגי הקהילות בעיר הזאת, ובכלל התושבים בעיר בכללי, על מנת לתת את התנופה הנכונה לאנשים המתאימים, כדי שכל מי שיכול לקבל את הסיוע מכם, יקבל את הסיוע, ולהתחיל לבנות חיים יותר נוחים. כולנו בסופו
בסופו של דבר התרגלנו לחיות ברמת חיים מסוימת, כי אנחנו במאה הזו. יש אנשים שאין להם תמיכות משפחתיות, אין להם ממי להיעזר. המטרה שלי, בתור תושבת העיר, פעילה חברתית והקהילה ההודית, שכל תושב של העיר יהיה ויחיה ברווחה שמאפשרת חיים טובים, נעימים ונוחים מבחינתי. בסדר, אוקיי.